מזמור קי"ח. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. יאמר נא ישראל, כי לעולם חסדו. יאמרו נא בית אהרון, כי לעולם חסדו. יאמרו נא יראי אדוני, כי לעולם חסדו. מן המצר קראתי יה, ענני ומרחב יה. אדוני לי לא אירא, מה יעשה לי אדם? אדוני לי בעוזרי, ואני אראה ושונאי. טוב לחסות באדוני מבטוח באדם, טוב לחסות באדוני מבטוח בנדיבים. כל גויים סבבוני בשם אדוני כי אמילם, סבוני גם סבבוני בשם אדוני כי אמילם. סבוני כדבורים דועכו כאש קוצים בשם אדוני כי אמילם. דחו דחיתני לנפול ואדוני עזרני. עוזי וזמרת יה ויהי לי לשועה. כל רינה וישועה באוהלי צדיקים. ימין אדוני עושה חיל, ימין אדוני רוממה, ימין אדוני עושה חיל. לא אמות כי אחיה ואספר מעשיה. יסור יסרניה ולמוות לא נתנני. פתחו לי שערי צדק, אבוא בם אודיה. זה השער לאדוני, צדיקים יבואו בו. עודך כי עניתני, ותהי לי לשועה. אבן מאסו הבונים, הייתה לראש פינה. מאת אדוני הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. זה היום עשה אדוני, נגילה ונשמחה בו. אנא אדוני הושיענה, אנא אדוני הצליחנה. ברוך הבא בשם אדוני, ברכנוכם מבית אדוני. אל אדוני ויער לנו, ישרו חג בעבותים עד קרנות המזבח. אלי אתה ואודקה, אלוהי ארוממך. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו.